בשעת בוקר מוקדמת יצאו שני תלמידי הישיבה מירושלים לכיוון ואדי קלט. בערך ב9 בבוקר הם הגיעו למעיין והחליטו לחנות. הם לבשו בגדי ים והתרחצו, וזה הדבר האחרון שהספיקו ככל הנראה השניים לעשות. הם נורו בראשם ובצווארם. גופותיהם נתגלו על ידי עובד רשות שמורות הטבע. לעיניו נתגלה מחזה מחריד. שתי הגופות היו מלאות דם, ולידם כתובות של החזית העממית. ליד שתי הגופות נמצאו חפציהם האישיים, שכללו ציצית ותפילין. משימה קשה עוד עלינו, אנחנו נדרשים להסתיר אותך. והרגשה שאתה עדיין מלווה אותנו, נותנת את התחושה שאנחנו פוגעים בפרטיות שלך. אי אפשר לחשוב על החיים שלו בלי לחשוב על זה שהוא מת באמצע הדרך. לשיר שירה אחרי הסתירה זה דבר קשה. שאתה עבורנו במידתך כל כך חי, ואיני מסוגל לדבר עליך בקודשים והכל. הוא היה ענק, כי לא הצעיר, הוא היה מציאות עצמו. חבורה ומשפחה דומים בכיפת הבנים. אתה נותן ממנה אבן אחת וכולם לקרוא. מציאות נפלש אותו רק יד שמיים. קידוש השם לכל מה שהוא עשה בתוכן. ואתה אורי, אתה כל כך חלק מאיתנו, ולכן זה נראה לי כל כך טבעי לומר, אנחנו נמשיך. אבל כשמזכירים שמו של אדם צעיר שנפטר, מותו הוא חלק מחייו. הרשו לנו להתקרב, לעבור את השער, ולו בערב זה, על מנת לחלוק עמכם את געגועינו לאורי. אורי לא נפטר. הוא לא מת איזה מוות טבעי שאדם גומר את ימיו ושנותיו והולך לבית עולמו, וזה דרך העולם. אפילו לא קרתה לו איזו תאונה שאנחנו יכולים לומר שההשגחה העליונה סיבבה שתקרה לו תאונה כזו והוא סיים את חייו. כאן קרה מקרה חמור ביותר שגויים מרצחים הרגו את אורי, וגם זה לא מנותק מהקשר לאומי כולל. יש עם ערבי שהוא במלחמה נוראה איתנו, ובמלחמה הזאת אורי נהרג. הוא נהרג משום שהוא היה יהודי שטייל וחי בארץ ישראל. כשהמוות בא הוא סוגר, וכשהוא סוגר הוא ממקד את הראייה אל האדם, ואנחנו על כורחנו מוכרחים להגדיר ולמצות את מה שהוא נתן לנו. הפלא הגדול, גם הספר החינוך כותב שהפלא הגדול במצוות פרה אדומה הוא שחוץ מזה שהיא מתארת את הטמאים, היא גם מטמאת את הטהורים. אלה שעוסקים בשפת הפרה, אז אותם היא מטמאת. זה מראה שקודם כל הכפילות הזאת באה להדגיש את השלמות הזאת, כי דבר שמתאר, דבר שעושה מדבר רע לדבר טוב, חייב להיות שלם. אותו דבר, גם דבר שעושה מדבר טוב לדבר רע, הוא גם צריך להיות שלם, כי בשביל לדעת את מה שלא נכון, הוא צריך לדעת קודם כל את מה שנכון. לגבי פרה אדומה שהזכרתי, אז אני מאחל לך שתשתי לשלמות הזאת, של הפרה אדומה שתהיה לך.
רק לגבי השלמות הזאת, כי דבר שמשפיע לטובה, דבר שעושה מדבר רע לדבר טוב, זה לא תשלם בעצמו. אחרי ההלוויה ניגש אליי אחד שאנחנו מכירים ואומר לרב אליהו, אתה צריך לעשות משהו. ראה את החברים של אורי, הם מתמוטטים אחד אחד, וככה היה נורא לראות אותם, ולא רק בעת ההלוויה, אלא שבועות אחרי זה. היה קשה לשקם אותם, להחזיר אותם אל עצמם, מפני שהקשר הנפשי והדביקות החברית וההערכה של ההרצה לאורי הייתה מיוחדת במינה, כי היה להם את מי להעריך ולהעריץ. הוא היה מודל לחיקוי, וכאילו זה נמחק, זהו, כבר אין לך אותו כדי להסתכל ולהגיד, ככה הייתי רוצה להיות גם. אני חושב שאנחנו גילינו, וזה לא יובד לעולם. זה המודל לחיקוי. מודל לחיקוי לא עבד. כי אורי פשוט זה לא אדם רגיל, אורי זה אם אפשר להגדיר מלאך. אתה מסתכל שמאל, לפינה השמאלית. זה היה שם את אורי, וכשהיית מוצא אותו החוצה, אז הוא היה יוצא לך משום חייך. כאילו, שמסתכל עליך ולא יודע איך להגדיר את זה. היה בינינו הכל, כאילו, הוא לא היה מסתיר ממני שום דבר, אני הייתי מסתיר ממני שום דבר. כל מה שהיה לי להגיד, הייתי אומר לא. מישהו שאני חושב שהוא היה נשאר בחיים, הוא היה יכול במשך השנה הזאת לעזור לי בתורה ובדברים אחרים הרבה. אני מוכן להסתכל ולומר שבכל מקרה זה ככה, מפה בצורה די בולטת. זה לא אורי שלי, זה אורי של כלל ישראל, שבקטע הצמיחה הזה והכיוון צמיחה הזה, עם האישיות שהייתה בו בפוטנציאל, לפי מה שהספיק בכל כך מעט זמן להוציא החוצה, בייחוד התקופה הקשה הזאת, שבגללה הוא נהרג, נראה לי שעם ישראל איבד אחד אני מסתכל, אבל אולי אחד ממורי הדרך הגדולים שלו בדור הבא. הדבר ראשון, אבא שלי. אחרי זה החבר שלי הכי טוב. אחרי זה המדריך שלי. ידעם שאני בצבא, יש לי את התמונה שלו בענק, וברגעים קשים שקצת שביזו, יושב עם עצמי בצד והוציא את התמונה וחושב מה הוא יהיה אומר לי ברגע כזה. בתקופה של האבדון יש תחושה מאוד חזקה של פספוס. אני מרגיש שיכולת עוד שיחה עם אורי, עוד שאלה איתו, עוד לדבר איתו על עוד משהו. כל מיני דברים כאלה שפתאום זה נקטע. עם אנשים שאתה אוהב, זה לפעמים זה האשליה הזאת שזה לא קרה. אתה מפתח לעצמך את זה פשוט לא קרה. אני חושב כשאורי נרצח, אז עבדה לי דוגמה למצוינות. שהוא הספיק כל כך הרבה בכל כך קצת זמן. כשאתה היית יותר איתו, אם היית יכול להיות יותר, אז היית סופג יותר מהתחושה של השלווה והביטחון וזה, עכשיו זה חסר. במערכת הזאת שאני אולי אישית בניתי לעצמי, אז הוא היה דמות די מרכזית בה. באותה מערכת כוללת. וברגע שמשהו מהמכלול הגדול הזה נעלם, אז אתה צריך להתחיל לבנות משהו חדש. זאת אומרת, זה לא פרט, זה חלק מרכזי וחשוב בכל המערכת הגדולה הזאת. אז מה השתנה? הכל השתנה. בכלל, בישיבות וזה, דמות שאפשר לדבר איתה, בגיל שלי ככה פחות או יותר, בטווח. מישהו ככה ממש קרוב, כמו התחום של האחים, שממש הוא גם יודע את כל הרקע וגם יודע את העולם התורה מבפנים, וגם מכיר את בקיצור מישהו שהוא איתך לגמרי, אז זה ממש עוד צלע שהתחילה ממש להיות איתי במקביל שנה אחת וממש להבין הכל, ופתאום זה... זאת אומרת, ברור לי שאם זה היה עכשיו, היה לי כל כך, זה היה מפריע כל כך, והיה ממש
מוסיף הרבה, וככה אפשר לאזן ולתמוך ולהתקדם ביחד ממש, וזה ממש נקטף באיזה. כל אחד כאילו היה מרצה לשני את המשנה החינוכית שלו, ככה היה נראה לי, לא טועה, קורא לזה, המשנה החינוכית שלי. וההפריה הזאת של הוא אומר לי ואני אומר לו ואני אחרי זה אומר וואי מה הוא חשב, הוא אומר מה ירון חשב וכו' וכו'. ההשלמה הזאת של כל אחד, שדווקא אני בא מהצד הזה והוא בצד הזה, שבסניף הוא היה המדריך הטוב ואני הייתי המדריך הרע וכל מיני קטעים כאלה, ההשלמה הזאת חסרה לי. לא עבד לי שום דבר, כי הכל אי שם מסתובב לי בראש בכל מיני תאים אפורים, אבל קפאו מצבים שיכולו להתפתח. המוות הזה פשוט בסתירה מוחלטת לעצם הווייתו של אורי. פשוט האחרון שהיה ניתן לדמות אותו לא חי. אולי באיזושהי נקודה גם אישית, בטוח שאצל כולם זה מין הרגשה כזאת שאורי עוד חי. יש איזה מין דמיון, ויש בזה גם אמת מסוימת שהנקודה שהוא צריך להטביע בתוכנו היא חיה ותמשיך לחיות, אני בטוח לכל חיינו. כי ככה, כי הוא החי, הוא יישאר חי. הרצח הזה של אורי ואוהד, בשבילנו, שהיינו חבר'ה בני 19, מאוד מאוד מבגר בן אדם. מבחינה זאת אורי נשאר ילד, כי הוא לא עבר את החוויה, במרכאות שאנחנו עברנו. ולכן הרצח הזה יש לו משמעות, קודם כל במובן האישי, כל אחד והאישיות שלו, אני בטוח, לי, באופן אישי יש לו משמעות מבחינת הבגרות הנפשית, החוויה שאתה עובר כשאתה מאבד באמת מישהו קרוב, לא סתם שאתה שומע בחדשות, לצערנו שמענו על זה הרבה, על אנשים שנרצחו. ופתאום אתה מבין את כל פתאום המורכבות הזאת של החיים, הנוראות של השכול, פתאום תופחת על הפנים בצורה כזאת שכאילו אי אפשר להתחמק ואי אפשר לברוח. מעל פני שטח יש צחוק, יש דיבורים, יש חוויות, ומתחת לפני שטח נרקמת אהבה, ממש אהבה שמתגלית רק עכשיו. וזה הכאב העמוק. זאת אומרת, אדם שהיה מסוגל ליצור חברות ואהבה לא על ידי דיבורים, לא על ידי דיבורים עמוקים, לא על ידי קשר עמוק, לא על ידי... אלא סתם, ממש בצורה הכי שטחית, הכי חברית, הכי סחבקית. קשר שהוא... אני חושב שממש... קשה לתאר אותו במילים. אתה רק יכול לראות אותו, אתה יכול לראות את החבורה, אתה יכול לראות את ההורים, אתה יכול לראות את ה... אפשר לומר שלכל אחד בעולם יש איזושהי מסגרת. יש אנשים שזו המשפחה שלהם, ויש אנשים שיש להם בית ספר טוב, הולכים לישיבות הסדר, שלהם מסגרת דתית, אפשר לומר שמכל האנשים בעולם הוא היווה לי מסגרת. אני זוכר פשוט את המפגש האחרון שהיה לנו, זה היה בדיוק לפני שנה כקבוצה. ישבנו היה לנו שבת מחזור בנתיב מאיר, וישבנו אצל אחד הרמים בבית, אחרי כל הקבוצה הזאת. אז רצו שמישהו יגיד דבר תורה, ואז אורי אמר דבר תורה. הדבר התורה האחרון שלו, ששמענו ממנו, הוא קצת אולי שונה ממה שדיברנו כל הזמן, אבל זה מה שהוא אמר. הרבה זמן שאלתי את עצמי למה דווקא את זה הוא אמר. הוא דיבר על מחלוקת קורח ועדתו מול מחלוקת הלל ושמאי, שהמשנה באבות אומרת שזו שפה להתקיים וזו אינה שפה להתקיים. אמר בשם המהר"ל שמחלוקת של הלל ושמאי, בית הלל ובית שמאי, ששפה להתקיים זה בגלל ששתי אמיתות, ששניהם אמרו אמת. ומצד אחד אנחנו באמת כל הזמן אומרים את זה שהוא היה לו את האמת שלו והוא לא היה מוכן לשמוע את האמיתות של אחרים, אבל זה מה שהוא סיים איתנו. והיה עוד דבר אחד, ממש בסוף, לפני שיצאנו, אז מישהו צחק על משהו במרכז, ואז הוא ככה תצבן, והמשפט האחרון בעצם שאמר לנו כקבוצה, זה היה פשפשים קטנים שעוד לא סיימתם מסילת ישרים. שתי המשפחות היינו הרבה מאוד ביחד, וזה מאוד השפיע המוות שלו גם על הילדים שלנו. הם הרגישו שמשהו מהם נגדע,
אפילו הבן הקטן שהוא... לא, אנחנו אף פעם לא חושבים שהם כל כך רגישים לכל מיני דברים קטנים. אז רק השבוע הוא אמר לי שהוא בחר ללכת למכינה בכפר סבא כי הוא ראה בספר של אורי שכתוב ללכת בכל דרכיו, והוא רוצה ללכת בכל דרכיו. בוויכוחים סביב השולחן הוא היה ממריץ אותנו, הוא היה אוהב לראות את דוב אותי מתווכחים על פוליטיקה. כן. הוא היה עובר שבת סביב השולחן בלי איזשהו ויכוח, אז אורי היה מלמטה, דרכו עם החן המיוחד שהיה בו. חיפש את הנקודה שתצית את האש בשולחן. אלוהינו אלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל. אורי חיים בן ארנון. ישמח האב ויוצא חלציו ותגל עמו בפרי בטנה. יומיים לפני הברית התקשרנו וביקשנו לו שיהיה מוהל, וגם אמרנו לו שאנחנו רוצים לקרוא לו אורי, וקראנו לו אורי חיים. אתה מבין את העסק? כן. ולכן אני היחיד באמת שמתגעגע מאוד. טוב, אז אפשר לסכם את הנושא שאתה... אז בוא נעזוב רגע את הנושא של הסדר וכל מה שבלבלנו בסרט הזה, ונתרכז בנושא העיקרי שהוא אורי... געגועים. למי? למדרנה. כי אני תמיד חושבת בעצם איך בנימין ככה מסתדר עם העניין יחסית. אז אני אומרת לפחות אנחנו לא... אף אחד פה לא יסתגר בתוך עצמו ואף אחד פה לא ידחיק ומשחק אותה כאילו שום דבר לא קרה. החיים פה בהתאם לנסיבות, אבל המשיכו. ממשיכים כל הזמן, יחד עם אורי. שמעתי פעם איזה בחור אחד שהיה לו קול בדיוק כמו של אורי. אז אני בדיוק הסתכלתי עליו, וראיתי שזה לא, התעצבנתי. אחרי שאני רואה תמונה שלו, אז אני רואה תמונה שלו צוחק, לא צחוק כזה, הצחוק הזה של מתפרץ צחוק, מתגלגל מצחוק כזה, צחוק יפה כזה. כן, כל לילה טוב, סתם. כן, אני לפעמים חוטא בזה. חסר לי, אני ישן לבד. אני זוכרת שבהתחלה, היום אני כבר לא חושבת במובנים גשמיים כל כך, אבל בהתחלה המשכתי לדאוג לו כאילו שהוא עוד פה. חשבתי הוא הלך, ואולי קר לו, ומי דואג לו עכשיו, ואיפה הוא אוכל, ואיפה הוא נמצא, והוא בטח מתגעגע. וניסיתי לייחס לו את כל הדברים הגשמיים שחסרים לו ושהייתי רגילה לתת לו ולדאוג להם. ולקח לי הרבה מאוד זמן להשתחרר מזה. ולקבל בעצם שהוא נמצא במקום אחר. אני מרגיש בחסר גדול. לא מדבר אליו ממש, אבל אנחנו פה די פתוחים, אז זה לא, זה המיטה של אורי ומדברים, אנשים לפעמים זרים שאנחנו
מדברים איתם ואומרים, כן, אורי אמר ככה, זה הספר שלו, זה משהו כזה, הם נרתעים רגע, איך אנחנו בחופשיות אומרים את זה, אבל הוא איתנו. ולא, גם הילדים, אנחנו בוכים ולדמעות, ולא מסתירים את הצער ואת הכאב, אבל כי זה טבעי, תמיד התייחסנו אליהם טבעי. אני לא חלמתי עליו אף פעם. יהודית היו לה כמה שיחות לילה איתו. אצלי לא עלה, חשבתי אני לא ארדם, אני נרדם. אולי אני עייף מאוד, אבל אני נרדם. אבל כשאני מתעורר, מתיישב על המיטה וחושב עליו. אני מאמין באמונה של אימה. אוי אני מאמין, אני מאמין באמונה של אימה. אוי אני מאמין, אני מאמין באמונה של אימה. סוף דבר, הכל נשמע. את האלוקים ירא, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. שיעבור עם כל זה,